מיתר שישי פתוח, אוקיי? מיתר חמישי בית שיעי, איך זוכרים שזה בית שיעי? שמים מדבקה פה עם מספר 9, אפשר לשים על כל המקומות הגבוהים מדבקות למעלה עם מספר 9, או שאנחנו מסתכלים פה ששריג 12, שזה אמצע הגיטרה, מסומן בדרך כלל בשתי נקודות. אוקיי, לפעמים זה מסומן גם פה על הצוואר. אז ההתחלה היא ככה. מיתר שישי פתוח, מיתר חמישי בית שיעי, ואז יש לנו קשת כזאת שכתוב מעליה HO, שזה אומר Hammer On, שזה אומר פטיש דופק, זאת אומרת, אני פורט על הציל הראשון שלפני הקשת, והציל שהקשת מובילה עליו, אני רק דופק עליו עם האצבע. זה Hammer On. אוקיי? עוד פעם. נכון ללחוץ לכיוון השריג הימני יותר, ישמעו יותר טוב את הצליל, והוא יותר מדויק ויותר קל ללחוץ. וכדי שזה יעבוד, צריך לדפוק עם הקצה של האצבע, זאת אומרת מכאן, אוקיי? אוקיי, אז החלק, ההתחלה של החלק הראשון היא כזאת. יש לי פה בית שיעי במיתר רביעי ושלישי. אוקיי, איך אני אעשה את זה? יש שתי אפשרויות. אחת, קודם כל שאצבע הראשונה תחסום את מיתר חמישי, רביעי ושלישי פשוט, כמו חסימה, ומתחילת הסולו אני חוסם עם כולם, וכל פעם שיש לי צריג 9, אני לא צריך לעשות כלום, כי כבר האצבע פה לוחצת על כולם. זה קצת קשה בהתחלה, אבל זה די חוסך. אוקיי? עוד פעם. עם שניהם ביחד, זה הולך ככה. עוד פעם. אפשר לעשות את זה גם עם האצבעות. Okay, כל אחד איך שנוח לו, אפשר גם עם הפרט. זה החלק הראשון. בואו נעשה רק את החלק הראשון, נספור ספירה מקדימה. 1, 2, 3, 4. עוד פעם. 1, 2, 3, 4. אוקיי, אפשר גם לעשות את זה ככה עם אוקיי, אבל אני חושב שאם אתם מצליחים לעשות את זה ככה, זה הרבה יותר טוב עם חסימה של כל האצבע, וגם את רגל חסימות. אוקיי, זה החלק הראשון. בואו נעבור לחלק השני. החלק השני מתחיל ממיתר רביעי ושלישי בסריג תשיעי. אני עדיין משאיר את האצבע הזאת פה, מי שלא נוח לו שיעשה באיזה צורה אחרת שנוח לו, נלחץ על המיתרים. אז יש לנו פה אוקיי, מיתר שני ושלישי, סליחה, שלישי ורביעי, אוקיי, ויש לנו פה Hammer On רק על מיתר רביעי, הולך ל-11. אוקיי, איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פשוט פורטים על שניהם. אוקיי, אני פורט על שניהם, איך אני שתראו את זה. כן, ואז דופק רק על הרביעי. אוקיי? אוקיי, אבל נותן לזה להמשיך להתנגן בינתיים, לאו, למיתר שלישי. וזה צריך להיות מעבר שהוא קצת מהיר יותר. אוקיי? Hammer On מהיר. אוקיי? אני פורט וישר עושה את הדפיקה. טאק. אוקיי, אז החלק השני מתחיל ככה. אוקיי, ואז חוזר לתשע במיתר רביעי ושלישי, ולתשע במיתר חמישי. אוקיי, בגלל זה אני אומר, בסולו הזה כדאי להשאיר את האצבע הזאת. תראו, זה מאוד קל. אוקיי, ואז בעיקר יד ימין עובדת. אוקיי, בהתחלה אני עושה את שני המיתרים. את 4 ו-3, אני חוזר פה מהתחלה על חלק שני. כן, Hammer On, דופק. אוקיי, עוד פעם פורט על שלישי ורביעי ביחד, ואז פשוט פורט על מיתר חמישי בית תשיעי. אז עכשיו חלק שני נשמע ככה מלא. אוקיי, בוא נעשה עכשיו את חלק ראשון וחלק שני ביחד. צריך קצת לשחרר את האצבעות בין לבין, זה אכן כואב ללחוץ כל הזמן, לא רגילים. אוקיי. שריג תשיעי, 1, 2, 3, 4. סליחה, לא הייתי בתשיעי. 1, 2, 3, 4. יותר לאט, 1, 2,
שלוש, ארבע, סליחה, ארבע. נתחיל עוד פעם, one, two, אולי באנגלית זה יעבוד יותר טוב, three, four. חלק שלישי, חלק שלישי יש לנו פה סריג 12 ובית חמישי, בשביל זה אנחנו נצטרך את הזרת, יש כאלה שעושים את זה גם אצבע שלישית, איך שנוח לכם. החלק מתחיל מיתר חמישי בית 12, אוקיי, ואז צליל שהוא שני צלילים ביחד, כאילו פריטה של שני צלילים ביחד, זה על מיתר מיתר חמישי בית 11 ועל מיתר רביעי בית 9, אוקיי, זה, זה וזה. שוב פה, האצבע הזאת, אם אתם חוסמים את כל המיתרים, היא באה לעזרתנו, פשוט היא כבר נמצאת שם. אז זה 12, עזרת, ואז פשוט מוסיפים את זאת ופורטים על חמישי ורביעי ביחד. אוקיי, ואחרון, זה אותו אצבוע, אוקיי, שאני פורט ממיתר שישי. אוקיי, אני אראה רגע את חלק שלישי עוד פעם. מיתר חמישי בית 12, מיתר חמישי בית 11, מיתר רביעי בית 9, אוקיי, ופה לא מזיז כלום, ופשוט פורט ממיתר שישי עד הרביעי. אוקיי, בואו ננסה לעשות עכשיו את חלק שני וחלק שלישי ביחד. ועכשיו את הכל ביחד, 1, 4, ועוד פעם, יותר לאט, 1, שחרר אצבעות קצת, רגע, שחרר, כואב, גם לי, 1, 2, 3, 4.